שלום, ברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים, מתשע עד עשר, מה נשמע? תודה שבאתם אלינו, זה לא מובן מאליו בעינינו. אתם יכולים להתרווח על הספה, לשבת על הקורסה, לשתות משהו, לאכול משהו, אנחנו איתכם עד עשר. מעכשיו עד עשר אנחנו איתכם, הכל יהיה בסדר, רבותיי, תראו מי התקבצו בה, ובמיוחד בשבילכם דרור קפח מחדרה, מורה ומחנך בישראל. ערב טוב חברים, שבוע טוב. הייתי אומר יום אהבה טוב, אבל יום אהבה שלנו טוב. זה... חודש טוב, יום אהבה שלנו זה טו באב, אז אני לא אומר יום אהבה, למרות אבל... מה, זה של הגויים היום הזה. אז אני לא אומר. כן, נו, אנחנו לא... זה בדיוק, חשוב להדגיש, אנחנו לא חוגגים... בדיוק. את הוולנטיינס, לא חוגגים. אנחנו חוגגים מי שנכנס לדר, מרבין בשמחה, בעזרת השם. יפה, מה נשמע? מצוין, הכל נהדר. מה קורה בבתי ספר, ילדים, באים, תלמידים, עושים בחינות? באים, עושים, מחריגים אותם. אתה יודע, לאט לאט מתחיל קצת חזרה לשגרה. מקווה בעזרת השם שעוד חודש, חודשיים, הכל יסתדר. איך הדור הבא, תגיד לי, כל הטיקטוק וכל זה, אתה מיואש או שאתה... חבל על הזמן, אני מזהה בהם יכולות, אני מתלהב, אני נותן להם שיעורי בית בטיקטוק, שהם צריכים תוך כדי לשלם, ברור. תרציני. היום החוכמה זה להתאים את עצמך למודרניזציה. אתה רוצה שיעורי בית בטיקטוק? הקצנתי בטיקטוק, אבל אתה בהחלט משתמש בכלים החדשים, בהחלט. כי אני רואה את הטיקטוק הזה, השם ישמור ויציל מה שאני רואה שם. לא, אבל אני נותן הרבה פעמים למצוא דברים. אבל אולי זה רק אני, לא יודע. מכוון אליי. הילדים של ינון הולכים איתו לרב גניאבסקי לעשות סיום מסכת, אז אני לא יודע. בדיוק, כמו כל דבר, תלוי איך אתה משתמש בו. אוקיי. טוב, אפרת, שום אילדה סיימן. מה קורה? יום גדול, קיבלתי תעודת מתחסנת. באמת? כן, כן, כן. שבוע אחרי החיסון השני. מעולה. שבוע אחרי, כל הטווח הביטחון. אתה השנייה, רק מה מצבך תגיד לנו? אני כרגע אחרי הראשונה, אני בין לבין. תפוס שמחה. אני בין עבודות. ואין לך שום תופעות לוואי, היו משהו? לא, עברתי סבבה לגמרי. מעולה. כן, אז בלי שעננות אמנם, אבל יש תקווה. יש בהחלט תקווה גדולה. יפה. כן. יישר כוח. ברל קרומבי. מה קורה? אחלה, אחרי סרולוגית, כן, אבל ברוך השם. כמוני, בסדר גמור, חוץ מזה הכל טוב? כן, ברוך השם. בגבעות, נוער, זורקים אבנים, משהו? לא, חס ושלום. שבוע שעבר הייתי באירוע של נוער הגבעות, רציתי סיגריה, היה בא לי סיגריה, הלכתי, שאלתי, חבר'ה, יש פה מישהו מעשן סיגריה? איזה 50-60 חבר'ה, אף אחד לא מעשן. באמת? כן, לבן הם לא מעשן, סתם. אבל לא, אבל אמרתי, בוא נערך לנוער, אתה מבין, אף אחד שם לא מעשן, קוראים שם צונניקים עם גוזמבות וזה. אמרתי שככה יראה נוער שלנו. משהו לא טוב עובר עליהם. כן, כן, בימים האחרונים, בזמן האחרון. בזמן האחרון, מה אם משהו השתנה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, חתיך השמאל, האחד והיחיד, שיש שני לו ויש שלישי לו, אורי זקי. אסיף עכשיו לא אומר זה, מה קורה? זה משתפר פעם בה, ברוך השם מצוין. מה עם ארץ, אתם קורסים, לא? רגע, דבר יותר חשוב. היום הוא יום הולדת שנה של רחל. באמת? כן. רדו. רבה. עברי? לא, אנחנו לא חוגגים בלועזי. למניינה, יוטט בשבט, אז תעשה רטרואקטיבי, לא נורא. בסדר, תגיד לי משהו, מה עם הקריסה של מרץ? הקריסה של מרץ. מרץ יהיה בעזרת השם בסדר גמור, מפלגה חשובה, וצריך קצת יותר אידיאולוגיה, כן ביבי או לא ביבי. תגיד, אתה חושב שיש קשר בין זה שסוף סוף אין מזרחי במפלגת העבודה, ובא אשכנזיה מהשבט הלבן, הוותיק והיפה, והחזיר את הקולות של המתפקדים למפלגת העבודה של המצביעים? אתה חושב שיש קשר? תאמת, תאמת אני מבקש. תראה, אני מקווה שלא, אני מקווה שלא. אני, מפלגת העבודה יאמר לזכותה, יותר מכל מפלגה אחרת היו לראשי מפלגה, חוץ משס, מזרחים. צריך להגיד את זה. ומה קרה כשהיו שם ראשי מפלגה מזרחים? כולם ברחו מהספינה הטובה. היא הנותנת. מה? פועד לא התמודד על ראשות הממשלה. הכריסות הכי גדולות שלהם, כולם ברחו. אמיר פרץ הפעם הראשונה ועוד איך התמודד. אמיר פרץ הפעם השנייה עשה מה שהוא עשה, ואני חושב שזאת הבעיה איתו. יש קשר או אין קשר לדעתך? אני מקווה שלא. אמיר פרץ התמודד, אבל כולם ברחו לקדימה. יש אזורים שיש קשר, רגע, אני אתחפר. יש אזורים שיש קשר, לא אזורים גיאוגרפיים. לא גיאוגרפיים, אזורים תרבותיים. קיבוצים. לא, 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 גם את זה אני לא רוצה, ממש לא רוצה להגיד את זה. יש אנשים שהם איזה זה, אבל אני אגיד לך את האמת, אמיר פרץ והחיבור מורלי לוי, כאילו הוכיח, וגם אביגה ביי, הוכיח שזה לא קשור, כאילו, ההליכה שלהם לנתניהו, בניגוד להתפגעות. אוקיי, טוב, בסדר גמור. אני מבקש שאלות הבאות להיות קצת יותר ישיר, יותר חותך, בסדר? תודה, אוהב דקל. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. אם מבקשים איתנו להכין תו ירוק, משרד הבריאות ביחד איתנו, תו ירוק בהקשרים שלי, זה משהו אחד שאפשר לעשות. אם רוצים מסחר בצורה כוללת, יש מה שאנחנו יודעים, הצעות שונות ווריאנטים שונים בין האוצר לבין הבריאות, כן לפתוח, לא לפתוח, עם בדיקות, בלי בדיקות, אלה דברים שבלי החלטות מדיניות, יהיה קשה להתקדם איתם, לגבי מסחר בכללותו. אני לא מסכים איתך, אני חושב שעבודה פקידותית מאומצת, מיוזעת, מיוסרת, שתוכלים לכם גם את זה, וגם תוסיפו את הסעיף הזה, ותורים את זה, תוסיפו את הסעיף פה. אני חושב להגביר למה זה לא סכום, אני חושב, למה זה לא כך? למה
מציעים לי מבצע, אומרים לי, יש לו אופציה כזאת, אופציה כזאת, אופציה כזאת. צהל, המוסד, השבת, עושים את זה, חדשות לכל. אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים, רק התייחסו למשפט. טוב, אוקיי, הקלטות מקבינט הקורונה, כבר הכל יוצא החוצה. רבותיי, בינתיים החיסונים עובדים. היה עכשיו מחקר של הכללית על 1,200,000 אנשים. הישגים מדהימים, 95% הצלחה, שלא מדביקים אחרי חיסון שני. בתור מחוסנת, תגידי לנו תחושתך בבקשה, ומה את אומרת? תחושתי נפלאה ומדהימה, אם כי אחרי שאני רואה את הסינק הזה קצת פחות. כי מה ראינו פה בעצם? ראינו פה איך ראש הממשלה מבקש חלופות סוף סוף. תודה רבה, יפה מאוד. מה שלא ברור לי באמת, מבצע החיסונים מרשים בכל קנה מידה, ואסור לאף אחד מאיתנו שלא ללכת להתחסן. זו זכות שהיא חובה של כל אחד מאיתנו. אבל חבר'ה, יש פה תסמונת של הרגע האחרון. למה עכשיו? למה עכשיו לבקש את החלופות? טוב שהוא מבקש את החלופות ולא נותן לו אפשרות לנעול. זה א' ב' בקבלת החלטות. תמיד אני אומרת, מידע על רמה, רלוונטי, מאמן השוואתי. טוב מאוד שהוא עושה את זה, אבל למה עכשיו? למה חיכו כל הזמן הזה? לא ידעו שיהיה צריך את התו הירוק? אותו דבר, אינון, אותו דבר יהיה ב-30 ליוני, 30 ליוני 2021. אותו דיון, מה קורה עם מאות אלפי המובטלים? אז תראי, עולם אחר לגמרי. אבל זה בדיוק הבעיה. אורי, זה בדיוק הבעיה. אני מאוד מתחבר, הייתי רוצה להתחבר למה שאפרת אומרת, ולהגיד, אבל למה עכשיו מוזמן, מרים לך, הכל טוב. אבל, ויש פה אבל גדול, הפוליטיזציה של המאבק בקורונה, זה הסיפור פה. אני ראיתי את גנץ, הוציא עכשיו איזה סרטון קשקוש, הוא אמר, נתניהו רוצה שתהיו בסגר עד לבחירות, כדי שתגיעו לבחירות אחרי סגר. לא, נתניהו לא רוצה שנהיה בסגר עד לבחירות. נתניהו יודע שזה מה שנכון וזה מה שצריך. ככה הוא אמר גנץ? כן, יש לו איזה סרטון. נתניהו הוא המנהיג שהיה רוצה שתהיו בבחירות עד לסגר, כדי שיפתחו לכם בסגר בבחירות. משהו עזוי, והוא גם לוקח שם איזה קרדיט על החיסונים, אתה תראה את זה. הוא רוצה שיתחסנו ושיפתחו, נתניהו רוצה שיהיו בסגר. לא, נתניהו לא רוצה שיהיו בסגר. זה רע לו פוליטית. אבל הדבר הנכון היה מה שנתניהו הציג ביום חמישי שעבר בישיבת הממשלה. חיסון, סגר, ארוך ככל האפשר, אם היה אפשר עד אחרי פורים, מה טוב. בינתיים להגיע למקסימום של חיסון, ואז אולי בפסח באמת היינו יכולים להיות עם המשפחה. זה לא יקרה בגלל פוליטיזציה של כחול לבן. נתניהו איבד את האמון של הרבה מאוד אנשים, בעיקר כי ראית שלאורך השנה האחרונה... של אלי אבידר בעיקר. של, לא יודע, אלי אבידר שיהיה בריא, ואני מקווה שהוא יתחסן, ואז הוא באמת הוא יהיה בריא. נתניהו אבל, לאורך השנה האחרונה ואחרי הבחירות האחרונות, שינה את העמדות שלו מסגר מוחלט לפתיחה בהתאם לסיטואציה הפוליטית, ולכן איבד מאוד את האמון של הרבה מאוד אנשים במדינה הזאת. אף אחד לא הכיר אותה, אף אחד לא ידע איך להתמודד איתה. אני מדבר על שכבר ידענו... בכל העולם, בכל העולם היו השינויים האלה. אבל השינויים המוגזמים... בכל העולם היה סגר טוטלי בהתחלה. והשימוש... בכל העולם... רגע, ברל, בוא, תן לי לדבר, תן לי לדבר. בוא, אתה יודע, אחרי זה הוא יגיד לי ש... לא לכעוס, לא לכעוס. תן לי לדבר אבל. בנועם, דברי חכמים בנועם נשמעים. בסדר, לא כזה חכם. נתניהו השתמש במסיבות העיתונאים בשביל ללחוץ על ממשלת אחדות שהוא רצה, ואחרי זה בשביל להאשים את כחול לבן ואת השמאל, ואני לא יודע את מי, שהוא לא רצה. הוא עשה שימוש פוליטי בנאומים שלו שקשורים בקורונה וכל הדברים האלה, ולכן אנשים איבדו, הרבה מאוד אנשים איבדו את האמון בו, ולכן יש הרבה אנשים שלא מקבלים את המסר של נתניהו כזה ראה וקדש, לצערי אגב, לצערי הגדול. לא יודע, אני הכי אוהב שמפלגה שחמישה מנדטית אומרת על מנהיג של מפלגה של 30 מנדטים שהוא איבד את האמון. זה, אני מת על זה, זה גאונות, באמת, שאי אפשר, אין שנייה לה. הוא רק לא זכה באמון המצביעים, הוא רק ממשלה שלא זוכה בתור נציג של מפלגה. זה שלוש פעמים וגם ברביעית צריך שלא הזכיר. סבבה, בתור נציג של מפלגה שמגרד את אחוז החסימה. אני לא מדבר, אבל ביקשת לדבר, נכון, שנייה. לא, אז אני אומר, להגיד חוסר אמון, את האמון נראה בבחירות. לציבור יש 61 מנדטים. מי זה הציבור? אתה עם החמישה מנדטים? יש ציבור, אני רואה את הציבור בינתיים. זה אחד, נשים בצד. אל תגיד איזה מפלגה כן או לא. בסדר, אני לא אגיד לך. תגיד לי מה מותר להגיד ומה אתה מוכר את זה. נתניהו בבחירות האחרונות. זאת האמת. שמעתי עכשיו... רק שנייה, אני רוצה... נכון. סליחה. טוב, אפשר לקבל את המשפט? שמעתי גם שאמרת שהוא עשה, הביא את החיסונים ואת הסגרים ואת המסיבות העיתונאים, הכל למען האינטרס שלו, נכון? אני לא אמרתי דבר כזה. מה לא אמרת? אמרת את זה לפני דקה. אמרתי. שהוא עשה שימוש פוליטי. לפחות תקשיב. אמרת עשה שימוש פוליטי. הוא עשה שימוש, הוא דיבר על דברים שקשורים בפוליטיקה, במסיבות העיתונאים, שהיו קשורים לקורונה, לא רק השנה וחצי האחרונות. לגבי הטיפול בקורונה, אפשר לשים רגע את הפוליטיקה בצד ולעשות מה שצריך? זה מוסכם על כולנו, נכון? מה שראינו עכשיו בדיון הזה בממשלה,
ראינו את יוסיין בולט, ציין העולם ב-100 מטר, קושרים אותו עם שלשלאות ואומרים לו, למה אתה לא שובר את הסי ב-100 מטר? זה מה שעושים לנתניהו בקורונה. זה במקרה הזה, ברדק שקורה פה במשך הטיפול בקורונה. אבל אתה לא יכול לבוא אליו בטענות שקושרים אותו, יועץ משפטי, הפריטטיות. מה אתה אומר לי, נו באמת? יפעת שאשא ביטון. מה אתה אומר לי? יפעת שאשא ביטון. כל הזמן שמים רגליים. רם שפע. כדי שלא יזרוף את זה לשפע. שאשא ביטון פתחה. בני גנץ, מקשה. מה הורינו, באמת? תאר לך, היה פה מנהל, ולא איש בחירות נחמוני. אבל זה בדיוק העניין שהמנהל לא יכול לנהל. לא סבלתי את אריק שרון. אבל המנהל לא יכול לנהל. אתה מתגעגע אליו. מה עם בגין? אתה מתגעגע לבגין כבר? עזוב את בגין, אתה מתגעגע לבגין, שמעתי על הגעגוע לבגין. מה שאתה אומר זה נכון, צריך מנהל, אבל לא נותנים למנהל הזה לנהל. נו באמת. נו באמת. טוב, יפעת שאשא ביטון עזרה, גנץ עזר, מנדלבליט עוזר, רם שפע עוזר. נו, בחיית אורי, אנחנו לא יודעים. שפע, באמת המשווה, אתה אומר קודם. תשמעו, חבר הכנסת אלי אבידר דיבר היום או אתמול, והוא אמר שזה שיש מישהו כמוהו שלא מתחסן, זו גאווה לכנסת ישראל. דעתכם בבקשה, דרור קפח בבקשה. ראשון, נציג חדרה בפאנל, מורה ומחנך. אלי אבידר הוא טרול, אני חייב להגיד שהוא טרול חמוד, באמת, הוא טרול חמוד. רצית דוגמה? הנה דוגמה. יש ויכוח גם על זה, נו באמת, על החיסונים, קיבלנו מתנה משמיים. לא, אני לא משאים אותך, סתם תכת דוגמה, אפרופו מה שדיברנו. באים אנשים מהסוג הזה, ברור לך שאם הוא היה בקואליציה, הוא היה קורא לכולם להתחסן בגלל שהוא הביא את החיסונים. נכון, זה ברור? זה הנקודה, הוא התחלה פרלמנטרית. אלי אבידר זה אורן חזן עם שיער לבן. זה התחלה פרלמנטרית. רבותיי, אני רוצה להראות לכם חשיפה מעניינת מאוד של ברוך ידיד כאן היום בערוץ 20, על מעטפות כסף שקיבל איימן עודה מהרשות הפלסטינית לפני שנתיים, $20,000. תסתכלו בבקשה. ממידע שהגיע לערוץ 20 עולה כי באחת הפגישות במסעדת יוקרה פריזאית הועברו לעודה מספר מעטפות ובהן כמעט $20,000 במזומן. לפי מקורות הבקיאים בהתרחשויות, בארוחה נכח גם השגריר הפלסטיני לאונסקו. טוב, אורי, בוא תגיד מה הפרטים שידועים לך עד כה. אני לא יודע, אני אכסף לזה פעם ראשונה. אז קודם כל, באמת שאני לא יודע. אתה לא ראית מהכסף הזה. גם אז 20... בינינו עכשיו, אין לי מושג מה מדובר, ואם ניתן משהו שהוא עוקף את חוקי הבחירות של ישראל, בוודאי זה חמור מאוד, אני לא יודע מה המקורות, האם זה... הבאתי שממה שמעתי קודם אצלכם בפתיח עם הראל ונווה, שאגב ברכות לנווה שהצטרפה לצוות, שהוא מכיש את זה. גם בינינו, $20,000, מה כבר אפשר לעשות עם $20,000 בקפי בחירות? זה מה שאנחנו יודעים, השאלה מה שאנחנו לא יודעים, וזה גם לא הנקודה. הנקודה היא ממי הגיע הכסף. ינון, הכסף הזה הגיע מהקרן הלאומית הפלסטינית. ב-2017 הוגדרה כארגון טרור, בדיוק, והוצאה מחוץ לחוק. עכשיו שימו לב מה קורה פה, יש פה ארגון טרור, שהוכר כארגון טרור, שהוצא מחוץ לחוק, שמממן מפלגה, שאני מזכיר לכולכם, כשעודה התמודד בפעם הראשונה, ב-2013, כולם אמרו שהוא התקווה של ערבי ישראל, והוא המנהיג המתון, והוא זה שיביא אותנו עכשיו לקץ הסכסוך הישראלי ערבי פה במדינת ישראל. הארגון טרור הזה יש לו אינטרסים לקדם את עודה. מה זה אומר על עודה? יש תחושה לגבי שני דברים. פעם אחת, לא יודעת כמה פולו-אפ יהיה לה על האירוע הזה בשער התקשורת. פעם שנייה, עוד תחושה, גם לא נראה לי שערב בחירות יעשו עם זה משהו. בכל זאת, זה התערבות בוטה בבחירות. בכל זאת, זה שותפים קואליציוניים עתידיים. זה התערבות בוטה בבחירות? הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה, זה לא... אתה לא הבנת את זה. סליחה, אז לא הבנת את הציניות. אנחנו כבר מכירים מספיק זמן כדי להבין. פעם שנייה, יש לי תחושה, אז בוא, אני אחדד את זה למי שלא הבין, יש לי תחושה שדיון הוכחות סבירות יותר גבוהה שיפתח ערב בחירות ולא חקירה. ברור, הבעיה הגדולה היא למה יש קשר בין פרלמנטרים ישראלים לבין קרנות מהסוג הזה? זאת הבעיה הגדולה. לא הדין פרוטה כדין מאה במקרה הזה, אורי, קיבל או לא קיבל, זה לא העניין אם הוא יתאשר או לא יאשר מזה. הדיון הוא למה יש קשר כזה, וברור לך שזה רק משהו שנחשף. איפה כל הדברים שעברו במחשכים? אגב, אלו הידועים לנו. אכן, הדברים, והוא מכחיש את זה בתוקף. אם אכן, רק בגלל שזה נכון. בעיניי, הוא בהחלט מנהיג, באמת משכמו ומעלה, אני חושב שהוא אדם מאוד מאוד חשוב. הוא מנהיג של מפלגה קומוניסטית, אורי. אבל אם יתברר שהוא קיבל את הכסף הזה... אז אני אומר שוב, הרי כל התגלגלות, נגיד גם נתניהו, אולמרט, שרון, הכל התחיל מכתבות עיתונאיות. לכאורה, מה שאמור להיות לאחר מכן, זה חקירה של הדבר הזה. אני בעד לחקור כל דבר, הוא לא קשור מה זהות האדם שעבר או לא עבר עבירה. אם הדברים מבוססים... אגב, הוא לא הכחיש את הקשר, אורי. הוא הכחיש את זה שהוא קיבל $20,000. הקשר, אני לא מכיר גם את לא מכיר את הקרן הזאת. אני לא יודע, אני לא... אתה עושה גוגל. יכול להיות, גם לא כל... עזוב. אם באמת יש פה... אני לא אוהב לדבר על דברים שאני לא מכיר. אבל,
אם אכן יש פה כסף שניתן בניגוד לחוקי הבחירות של מדינת ישראל, באמת בהחלט נראו לחקירה, מה? אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות קצרה, נמשיך אחרי זה, בסדר, נשתה משהו, נתארגן, תודה, אוהב דקל, ביי. היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, וקראו עוד כמה דברים היום, בואו נראה. כן, מה קרה? אמרתי בואו נראה. אוקיי, יש לנו בעיה. אז בואו נגיד ככה, בן ארי בחקירתה על עבירות בנייה, המשך התמלילים שיובאו פה בערוץ 20 בסיפור המרכזי של הראלו שהיה לפנינו, נשאלת שאלות, אין לי מושג, לא יודעת, לא יודעת, אין לי מושג. רבותיי, ראיתם את התמלולים בפרט? זה פה ממשיך. זה מה שנקרא מתגלגל. מה אתם אומרים? כפר. אז כאילו את בוז'י הרצוג של זה, עם העמותות שם. תראה, ליד בן ארי וכל השומרי הסף האלה, הם ניזונים אך ורק מאמון הציבור. הם לא עומדים לבחירה, אין להם אמון ציבורי שבא לידי ביטוי בבחירות. ברגע שאחת כזאת מאבדת את טיפת האמון הציבורי האחרונה שנשארה לה, היא לא יכולה לעבוד, כי אנחנו מנסים לפחות, מקווים שהיא עושה את הדברים האלה ביושר, ואנחנו גם לא מדברים על משהו לפני 30 שנה, תשמע, חטאה כשהייתה צעירה. מדברים על זה בתקופה, בו בזמן במקביל, שהיא חוקרת את ראש הממשלה. ותראה כל התקשורת שותקת, אף אחד לא מדבר על זה. ברור. זה דבר מדהים. זה משרת האג'נדה. זה דבר מדהים, לא יאמן. פתאום הם, זה לא אכפת. פרגולה, בנתה פרגולה, כן, בבקשה. אנחנו חיים פה תחת מאפיה, צריך להגיד את זה. אנחנו חיים פה תחת מאפיה שלקחה את המדינה הזאת כבת ערובה. ולמה אני אומר את זה? כי מה ההגדרה של מאפיה? מה המאפיינים של מאפיה? אנחנו חיים תחת מאפיה. אנחנו חיים פה תחת מאפיה. אנשים שחיים בביטחון והם זורעים אימה בציבור. זה ההגדרה של מאפיה. אנשים שהם חיים בביטחון, הם דואגים לביטחונם האישי, הם זורעים אימה ופחד בציבור. וזה בדיוק מה שהפרקליטות ומערכת המשפט עושים. אני גם באמת לא מבין. הם מאפיה שמתנהלת. להגיד אבל, הנה זה בדיוק, זה בדיוק החתירה תחת היסודות של הקיום, של המבנה הזה. אתם הורסים את המדינה. אתם הורסים את המדינה. האזרח הפשוט חי בפחד. הנה, עצרו הכל. הגיע הסינג של בן ארי, בבקשה. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת הקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא הסתכלתי בשביל. מי ידע לי משהו מבין שחתם? אין לי מושג. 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 האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש היתר לעבודות הבנייה? אין לי מושג, לא, אין לי מושג. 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 מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. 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 אפרת. אין לי מושג. האמת שאין לי מושג, אורי, איך אמרת מה שאמרת. שאנחנו לא חיים תחת מאפיה? אני אגיד לך בדיוק חמור. שנייה, שנייה. אמרנו, סיכמנו, דברי חכמים, נכון? אתה כהרגש מתפוצץ, בבלי התפוצץ הרגש. זה, מה זה הטמפרמנט הזה? עכשיו תשת שמאלני. אתם אמורים להיות מאוד אינטלקטואלים, אינטליגנטים, רגועים. אני לא אמור, שום דבר שאני אמור להיות. מנומסים, תרבותיים. אני אורי זקי. לא, בוא, אנחנו פה שומרים על רמת תרבות. אנחנו הבבונים. אני אנסה עוד פעם. תראה, יותר בבון מיוחד, תרגע. מדובר בנושאת משרה משפטית בחירה. איך היא מעיזה? מה זה עשתה עבירה? קלה כבחמורה, היא צריכה להיזהר יותר מכל אחד מאיתנו. לא מצליחה להבין את זה. אחר כך עשתה, נפלה, מעדה, בן אנוש, נגיד, מגיעה לחקירה, יש לה הזדמנות. אין לי מושג, מתפתלת, מגמגמת, משקרת, בעיניי בעייתי מאוד, ואני ממשיכה את מה שאתה אומר, אמון הציבור, זה לא רק אמון הציבור, זה גם מחלחל טופ דאון. הרי בסופו של דבר, דוגמה אישית, זה דבר שהכי חשוב, במנהל, במפקד, במנהיג, וזה מחלחל מלמעלה למטה. אם זו הדוגמה האישית, אז מה... עכשיו עם יד על הלב, תגיד מה אתם הייתם עושים אם איזה חבר כנסת מיקי זוהר היה יושב בחקירה ואומר, אין לי מושג, 416 פעם, בבקשה. מציגים את זה כאילו חקירה פלילית או משהו כזה, מדובר באיזה הליך עירוני בראש העין. אני אמרתי פה... בוא, להשגת רב-קו, בסדר? אני אמרתי פה... לא, אני כל הכבוד, אני אדם ראש. אתם רוצים את זה? סליחה, אני לא אצעק. תנו לי לדבר. אתם מגינים על אדם שמואשם שכל בן אנוש, עזבו את ידים פרשת 4,000, 2,000, כל זה, ראש ממשלה שקיבל במאות אלפי דולרים שמפניה וסיגרים, זה סבבה, זה בסדר גמור.
היא הייתה פה באיזה הליך, עכשיו, אני אגיד את הדבר הזה, אני אגיד את זה שוב. מי אמר שזה סבבה? מי אמר שזה סבבה? אתם אומרים שזה סבבה, אתם אומרים שהוא צריך להיות ראש הממשלה. אם עבר עבירה שישלם. אם עבר עבירה שישלם. אבל אני אגיד לך את הדבר הבא, אני אמרתי את זה גם כמה פעמים. אני מסכים עם דרור. אם אכן ראש המחלקה הכלכלית בפרקליטות עשתה אפילו משהו של פיפס, צריך לבוא אליה בדין משמעתי, או כל מה שצריך לעשות בתוך הפרקליטות פנימה, אם אכן הדברים מבוססים. צריך לחדד משהו, אבל... אבל זה לא מוציא כהוא זה את העובדה שלא תפרו פה שום תיק. תראו מה אתם עושים, כמה חייבים אתם עושים. אבל זה לא משפיע לך. אבל זה לא משפיע לך. אבל גם אתם מגינים על אדם שמודר שקיבל צ'מפניות וסיגרים. תודה. צריך לחדד משהו. לפחות קודם כל שתודה. קודם כל שתודה. הלאה. צריך לחדד אשתך הייתה הולכת למכרז, רוכשת דירה, קונה, מפצה, אתה לא היית יודע מזה? פה כל אין לי מושג הזה, זה המגוחך. היא לא יודעת על כל הדברים האלה? מה הוא קנה שוקו ולחמניה במכולת? די, יורי, אל תתאמם. אני לא אומר שזה קשור לנתניהו, אבל זה רק מראה לך מי האנשים שאולי תפרו. לא, אין קשר ישיר בין התיקים, אבל זה מעיד על האישיות. איך אני רואה שיש קשר? איך אני יכולה להאמין לה עכשיו שיש אישורים קדים? בדיוק, בדיוק. איך אני יכולה להאמין שהחקירות נעשו? יש פה פגיעה בנפש, מאוד בעייתיות. אני רואה קשר אישיר. רגע, רגע, רבותיי, יש לנו 10 שניות, אני מציע שכולנו נתרכז, ננסה להבין מה עשינו פה, כמה לא הבינו אותנו, כמה לא היינו בסדר, ונשתדל להשתפר לאייטם הבא, בבקשה. אני חושב שתקופות החגים הן תקופות מסוכנות, וצריך לשים את זה על השולחן. זה נכון שיש לנו חיסון, אבל אסור בגלל העניין הזה להתרווח על הכיסאות. צריך להיות ערניים, ואני מקבל את זה. מצד שני, יש הרבה מאוד סקטורים, כמו מערכת החינוך, שהם סקטורים מבוקרים. מערכת החינוך היא גוף מבוקר, גוף אחראי. התלמידים רוצים ללמוד, ההורים שלהם רוצים ללמוד, המורים רוצים, ולכן שומרים על מרחק ועל מסיכות ועל היגיינה ועל עברור. והתוצאה זה שאין הדבקות במערכת החינוך. במערכת החינוך נוצרות אולי 5%, אולי 10% מכלל ההדבקות של התלמידים. 90% מהם נדבקים בבית. כן, כבוד שר החינוך. אוקיי, מה אתם אומרים? הילדים שלכם לחוצים? מה קורה איתכם? מה... אני אומרת שיחכה לחלוקת התעודות אחרי שהוא נתן לעצמו ציון 90, אבל תכלס, אני אומרת, מה שקורה במערכת החינוך, באמת, מה שאני אגיד לא יספיק לתאר את עומק ההפגיעות. מה קרה? יש מגפה, מה אתה רוצה? יש מגפה ויש פורטנייט, אני מכירה כבר את כל התמונים הרבליים. רגע, מה אתה רוצה? רק שנבין. אין מתווי, לא, לא, קודם כל, בירושלים אין לימודים. אתם מודעים לזה, נכון? יש מגפה. אין, לא, בכל הארץ יש, בירושלים לא. פותחים אבל עכשיו, יפתחו. דיברה ליחדיו, מקשה אחת, אין מתווי. אבל מה את רוצה? מה אני רוצה? היה פה חודשים להארך. להארך למה? אתה יודע מה המדיניות? להארך למה? לפתיחת הלימודים. למה? איך ילמדו? נו, מה זאת אומרת? איך ילמדו? אתה יודע מה המדיניות פה? קפסולות. קפסולות. נו, אז מה רצית? שאיך ילמדו? שיהיו מתווים, שיהיה היגיון. אפרת, אפרת, הכי קל להגיד ולסמאות במערכת החינוך. זה לא סיסמאות. מתווים, מה זה מתווים? זה כמו יפה בן דוד. יפה בן דוד, היא אומרת לא אי אפשר, אי אפשר. אני שואל אותה, מה ההצעה שלך? אין לה הצעה. אז אני אתן לך הצעה. קודם כל, לגייס כוח אדם ברגע שיודעים שצריך לבטל לקבוצות. אין לגייס כוח אדם, אשתי מנהלת בית ספר. אפרת, אני רוצה להגיד לך משהו. אין דבר כזה, אין. אם חיסנו פה 4 מיליון איש, הכל אפשרי. אפרת, אני רוצה להגיד, אני אספר לך משהו. הכי כיף לשבת מהיציאה ולתת עצות. לא, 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 תנו לו לדבר. לא, הלוואי וזה היה... אני מדבר עליה לדבר. לא, לא זה מה שאני אומר. אני אומר דבר מאוד פשוט. אני רואה את זה מהצד של מערכת החינוך, כי אשתי מנהלת בית ספר, ואני רואה את המאמצים. הכי קל לסנות במערכת החינוך. המורים גמורים, כי הם עובדים מסביב לשעון. זה לא במערכת החינוך. נהיה, תן לי רגע להגיד. זה בשר החינוך. הם עובדים מסביב לשעון, בפגישות, בהיערכות, לפתור את מערכת החינוך. אין פתרונות כסף. זה לא נכון, לדבר עליהם. זה לא התפקיד שלהם. אורי, הם עוסקים באמת לא יהיו פתרונות. אלף ואחד נושאים, כמו חוסר למידה, כמו תלמידים חדשים שנשארו מאחור, כמו טראומות של תלמידים, כמו אלימות בתוך המשפחה שמתגברת בקורונה. אין לכם מושג בכלל מה מערכת החינוך. אורי, אין לך... נתניהו אשם בהכל? אחרי זה ייגמר הזמן. אל תדאג, יש לך עוד 57 שניות, דבר. אוקיי, אז אני אקח מתוך... ועוד תשאיר חצי דקה לקפח. בדיוק, אני אקח... מורה בישראל. אני, הבעיה היא לא מערכת החינוך, אני חושב, אני מסכים איתך... הבעיה היא נתניהו. נתניהו כראש המערכת, שר החינוך, גלנט, הממשלה כממשלה. אין פה שום... ואפרת צודק ב-100%. איפה היצירתיות הישראלית? היצירתיות. איפה קצת מחשבה? אתה יודע מה קורה בלונדון? פתחו את מערכת החינוך לפריבילגים. פתחו את מערכת החינוך לפריבילגים כבר עכשיו בבית. המגפה היא לא עכשיו פרצה עלינו, היא כבר שנה שלמה. אנחנו יכולים לעשות דברים, לחשוב קצת איך עושים, וכשפותחים
איך פותחים באופן שכן אפשר לחיות, המחלה, המגפה עדיין לא עברה, לעשות את זה אחרת. אחרת. בבקשה. טוב, אני קודם כל רוצה להרגיע פה את הפאנל ואת הצופים, לא יקרה כלום ליודבטים של השנה, ולא ליודה, לפעמים הכל בסדר, הם לומדים מרחוק, הציונים שלהם די עומדים על הסקאלה, כל בסדר, צריך להתאים את עצמנו למצב, אין מה לעשות. אפרת, כל הקפסולות והאלה ניסו אותם תחילת שנה? כישלון מוחלט, כי בסופו של דבר נפגשים. נפגשים, שנייה. לא, אבל הם נפגשים כל הכמות הזאת, בסוף ההפסקות הם באלה. זה פתרונות. אבל פתרונות זה יפה. צריך להכשיר שטחים. אבל בשביל להבין, שנייה. מה זה להכשיר שטחים? אבל בשביל לפזר ביניהם אני צריך. או שאתם נותנים לקפח לדבר או שאני עובר אייטם. בשביל לפזר קפסולות וכאלה, אני צריך לפזר, נכון? אין להם משאבים, אין, זה לא ככה לבנות ביום. אין מבני ציבור שעומדים ריקים. אני מסכים. אין אולמות ציבור. לא, לא מספיק. אין מציאץ. מציאץ, טל שלב, הטרלה נאה של גדעון סער בג'בוטינסקי בתל אביב הערב. אז הוא אומר, ממשלה בשבילו זה בעצם עם בן גביר ועבאס. דווקא אני בעד הקואליציה הזאת. נראית לי... עכשיו עבאס בסדר, אבל הוא ביקר בן גביר ועבאס ביחד נראה לי אחלה יופי של חלקה. ביקר מיליאזן אותו. נראה לי, אני בעד, אני בעד. ופה גדעון סער עם בנט ועם יאיר לפיד, זה ממשלה של כולם. כן, רבותיי, מה אתם אומרים? אני אומר כקמפיינר. מה שסער עושה פה הוא גאון. למה? לפיד הרי נסע ליועץ המיוחד שלו מארצות הברית, והוא אמר לו דבר עיקרון מאוד מאוד פשוט. הוא אמר לו, כשאתה נמצא מול לפיד, נתניהו מול לפיד, רוב הישראלים מעדיפים את נתניהו כראש ממשלה. אבל כשבוחנים קואליציות, קואליציה של נתניהו, ליצמן ודרי וסמוטריץ' מול קואליציה של לפיד, סער ובנט, אז רוב הישראלים מעדיפים את הקואליציה הזאת, וזה מה שגדעון סער מנסה לגנוב לו את הקמפיין. מעדיפים, בכל סקר הוא עוקף את כולם בהתאמה. לא, אבל ברוב הישראלים. וזה מה שהוא מנסה לעשות. הוא מנסה לעשות פה, לקרות פה איזושהי ברית, עושה לבנט חיבוק דוב, עושה ללפיד חיבוק דוב, ומנסה להעמיד את עצמו בראש. וזה קמפיין גאוני, ונתניהו צריך לחשוש ממנו. אני חושבת ששם הדגש, בסייפה שלך, הוא מנסה להיות פה ראש חץ. לי זה, אתם יודעים מה זה הזכיר? זה הזכיר לי את הקמפיין של הישראלים, של חולדאי, נכון? אתם זוכרים מה קרה שם? זה מה שזה הזכיר לי. הוא מנסה ככה בכוח לשים את עצמו, אני ראש החץ, לא לפיד, ולעשות ראש בראש מול ביבי. קצת מוזר, לא רואה גם איך מופרך מאוד, אני לא רואה את התרחיש הזה, האגו יהיה גדול מדי בשביל לאפשר איזושהי רוטציה כזו או אחרת. אני פחות התחברתי לזה. אני חושב שהוא מנסה להחזיר את עצמו אחרי שנתניהו, נתניהו רוצה הרי את הראש בראש עם לפיד. מה שסער נהנה ממנו זה העובדה שיש חלק מהאנשים שלא תומכים בנתניהו, שהם כן מחנה הימין, של סולדים מלפיד, אבל האנשים שמהמרכז שמאל, שאומרים, שמים את סער מול נתניהו, אז לכן סער מקבל התאמה יותר גבוהה לראשות ממשלה, וכמעט כבר נק טו נק עם נתניהו. אני מסכים איתך שזה קמפיין נכון, מבחינתו גם הוא בחר בבית ז'בוטינסקי עם התחושה של הרבה... כן, מי מקוות, מדברים על זה, נו. הנה, אנחנו מדברים על זה פה. אתה רוצה להגיד משהו? כן, אני רק רוצה להגיד שא' יצא המרצע המנסק, ובית זה רק מראה לכם כמה כל הזמן שאומרים, כל האנשים הם לא רציונליים ולא כאלה, מישהו קונה את הקמפיין הזה, כמו שלא קנו את חולדאי אותו דבר. הרי הוא עומד על 10-12 מנדטים, הוא יכול להיות ראש ממשלה. בואו נראה רגע ריאליים. בסדר? הוא לא יכול להיות ראש ממשלה. לא יודע, אני כשאני אהיה ראש ממשלה זה לא יקרה. ינון, רן ברץ כתב משהו יפה, הוא אמר, ימין ממלכתי זה בתרגום חופשי ימין מתייפייף. ברור, ימין ערכי. אוקיי, רבותיי, הפסקת פרסומות, שנייה חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נתקדם. אנחנו שמחים לומר שמצאנו אוזן קשבת ומפכ"ל שביטל את ההחלטה, הקצין לא יוחזר לתפקידו, והוא לא, לפי שעה, הוא יועבר ממשטרת ישראל לגוף אחר שהוא איננו גוף אכיפה. טוב, אז השוטר שירה בסלומון טקה לא חוזר למשטרה, הוא חוזר לקבעות, הוא יקבאי. דעתכם, רבותיי, בן אדם ידליק שריפה, עכשיו הוא יחבא שריפות. כן. תשמע, קודם כל, אני לא אוהב את תרבות עריפת הראשים הזאת, אנחנו עוד לא יודעים מה קרה שם. אם אכן הוא עשה את המיוחס לו, בהחלט אין לו מקום במשטרה, אבל אני עוד לא יודע שהיה איזה תחקיר או משהו. או בקבעות, או בכל מוסד ציבורי, בהחלט, אפרופו מה שדיברנו על הדברים. מה שיוחס לו זה שהוא ירה לרצפה אחרי שזרקו אבנים. אז אם הוא יתנהג בסדר, לא מגיע שיעשו לו את זה בגלל איזה כותרת או איזה מראה ציבורי. אם הוא כן עשה את זה, אז מגיע לו. הבעיה שלי שפה קיבלו את ההחלטה נראה לי על סמך טוקבקים ולא על סמך עובדות. אתה מתעלם מהעובדה שיש בעיה של אלימות במשטרת ישראל. ראינו את זה עכשיו עם אהוביה סנדק, עם כל הסיפור הקשה שם, עם ההתנהגות של הנערים, שהיא לא הייתה נאותה.
ובאמת... עוד לא ברור בסיפור של אובי הסנדק, עוד, מה היה שם? עוד לא ברור, אני אגיד לך מה עוד לא ברור, עוד לא ברור מה היה... הם עשו, הנערים. מה שברור זה שהשוטרים בטוח לא התנהגו כמו שצריך, ואגב, באמת אני אומר, השמות שהאשימו אותם בהתחלה, שהם שכבו מתחת לרכב, שהוא שכב מתחת לרכב שעה, ולשוטרים לא היה אכפת, הם באמת התבררו כלא נכונות, גם כן החובש התראיין פה בערוץ 20, הוא אמר שזה לא נכון, כל זוג נערים... לא, אבל אני לא מקבל את הגישה הבסיסית, שכל הזמן באים בטענות למשטרה. מה שהשוטרים עשו, זה כן ברור, אי אפשר להגיד מצד אחד שאין משילות, ומצד שני, כל היום באים בטענות למשטרה. אבל תראה מה קרה פה, מצד אחד, לצבא קשרו את הידיים, חיילי צהל לא יכולים היום לעשות כלום כדי לגונן עצמם. מצד שני, המשטרה מותר לה הכל. אוביה סנדק, סלמון טקה, יעקב אבו אלקלעים, באום בשירן. יש לנו יותר מדי מקרים של אלימות משטרתית. אני דווקא מאוד אוהבת את ההתנהלות שלו של המפכ"ל חטחט. קודם כל, היה לו זיהוי מהיר. הוא הבין שמתפתחת לו פה איזושהי סיטואציה, וממש זיהה מהר וטיפל בעניין מאוד יפה, ודווקא מצא איזון מאוד עדין, באמת, בין אותה חזקת חפות. מדובר בתיק תלוי ועומד, רגע. זה ישראבלוף, סבי. לא, ממש לא, אני לא רואה את זה ככה. אז האדם כזה ראוי להיות במכבי אש ולא במשטרה? אז לא, כן. שלא יהיה במשק מול אנשים. אם עשה את מה שעשה, לא פה ולא פה. אם לא עשה, שימשיך. יש כרגע תהליך תלוי ועומד, יש את חזקת החפות. נו, בסדר, אין חזקת חפות. רגע, הוא מחזיר אותו, הוא לא פוגע בעיסוק שלו. הוא פוגע. הוא מחזיר אותו לא לעין השערה, לא למקום שממנו הוא בא. בעיניי מידתי, מאוזן ונכון, ושפו על ההתנהלות המהירה. אני בגדול מסכים עם דרור, אבל... אגב, הוא גם דיבר, הוא דיבר גם עם ההורים שלו, וגם עם הקצין עצמו. אני בגדול מסכים עם דרור, אבל עם שתי הסתייגויות. א', אמון הציבור דיברת קודם. נכון. יש פה בעיה של קהילת יוצאי אתיופיה עם משטרת ישראל. אנחנו יודעים בוודאות שיהיו הרבה פעמים שימוש מוגזם באלימות כלפי יוצאי אתיופיה. ולכן צריך להיות פה מאוד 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 זהירים. אין ספק. דבר שני, כל עוד החקירה תלויה ועומדת, למה צריך כל כך למהר למצוא... בדיוק. שיחכה, שיהיה... עד עכשיו הוא יהיה בבית. לא, אני לא רוצה להמשיך לו בבית. מה הבעיה שהוא יעבוד בקבעות? בינתיים בקבעות. אם החקירה מתנהלת, יהיה בבית. מכיוון שיש את נושא אמון הציבור, ועד שאנחנו לא יודעים... אבל יש גם את חזקת החפות. מה זה חזקת החפות? לא, אבל שלא יעבוד בקשר עם אנשים, לא דרור, אתה שבת בכלא, לא מזרש. אבל עד אז תמצאו פתרון מידתי וככה... קק"ל נוסדה כדי לשמור, לפתח את אדמות של ארץ ישראל. זה הגיוני שהיא תעשה את זה גם כאן, בחבל ארץ התנ"ך, ביהודה ושומרון. מדינת ישראל מאבדת כל שנה אלפי דונמים בגלל פעילות מכוונת של הרשות הפלסטינית בשטחי C, בשטחים שמיועדים על פי הסכמים בינלאומיים למדינת ישראל. זה יהיה נכון וראוי שממשלת ישראל וגם קק"ל יעשו פעולות שישמרו על הנכסים שלה. טוב, קק"ל ברוך השם החליטה שהיא מתחילה לרכוש, אומרים, אדמות גם, מה שנקרא, מעבר לקו הירוק, בנחלת אבותינו ביהודה, שומרון ובנימין, ולא נותר לנו אלא לברך על כך, לא, אורי? לא, ממש לא. אני חושב שהקרן הקיימת לישראל... חבל שאין לחיים. לפני קום המדינה... אחרי מה שאנחנו פה שבוע שעבר, תמיד פחדתי. לפני קום המדינה, הקרן הקיימת עסקה באמת ברכישת קרקעות. מאז קום המדינה, אין צורך שהקרן הקיימת תעסוק ברכישת אדמות. בתוך הקו הירוק אין צורך. למה? גמרנו את כל האדמות? יש עוד הרבה קרקעות שאפשר לרכוש. כי יש עכשיו ממשלה ואנחנו מדינה. אם ממשלת ישראל רוצה לרכוש אדמות ביהודה ושומרון, שתעשה את זאת, שלא תסתתר מאחורי קק"ל. אגב, גם הישראבלוף היה גם קודם, יש חברת בת של קק"ל שנקראת אימנותא, עשתה את זה בדיוק. אז עם כל הכבוד הישראבלוף הזה, אני לא יודע. ודבר אחרון רק, יש עכשיו גם הטקטיקה, יש עכשיו ממשל חדש שחזר לזה שכן, יש קו ירוק, זה הזמן לעשות את זה. כשהוא יתקשר נסביר לו, כן. תראה, אני מתחבר למה שהוא אומר שאין לה זכות קיום, אבל זה רק בתוך הקו הירוק, כי באמת בתוך הקו הירוק ישראל מדינה ריבונית. מעבר לקו הירוק, יערות, דברים כאלה. מעבר לקו הירוק, לא, אני לא צריך, היא לא רשות שמורות הטבע. מעבר לקו הירוק, זה זכות הקיום הבלעדית שלה, אלמלא זה, אין מה לשלם להם שקל לכל המנגנון הזה. אבל זה לא מצב, היא לא עשתה את זה עד היום. עוד, נכון, זה שהיא עושה את זה 54 שנה. אנחנו שולטים שם. אבל המדינה תעשה את זה. אם המדינה, אני חושב שזה פשע. שתרכוש גם בגלעד. אני רוצה שהיא תרכוש גם בגלעד, שבעזרת השם שאנחנו נרחיב, אז יהיה לנו גם אדמות בגלעד. אילון, הסיפור של קק"ל, למה השמאל כל כך שונא את הגוף הזה? קק"ל זה הגוף שמזכיר לנו כל הזמן, שפעם היה מוסרי מאוד לדבר פה על ייעוד קרקעות,
על עבודה עברית. על יהודי, היום מותר להגיד יהודי. על מניעת השתלטות ערבית. היום אסור להגיד יהודי. מי הקים את כרמיאל? שמעון פרס הקים את כרמיאל כדי למנוע השתלטות ערבית על אדמות הגליל ולהיות חוצץ בין כל הכפרים הערבים בגליל. פעם גם השמאל היה, השמאל ששכחנו מה זה להיות יהודי, פעם הוא גם היה ציוני. המקום היחידי שעדיין יש ציונות היום זה ביהודה ושומרון, ולכן קק"ל צריכה להעביר את כל... לא, לא, יש גם בפריפריה בדרום ויש בצפון גרעינים שהולכים ועושים ציונות. לא, אני מדבר על הלכת לתפוס קרקעות. המקום שהיום זה צו השעה זה ביהודה ושומרון מול ההשתלטות הפלסטינית של הרשות הפלסטינית בשטחי C, שקק"ל תבוא ותקח אחריות על המשך הגדולה. לא קק"ל, אפרת, בבקשה. אני, שאני ראיתי את זה, אמרתי, יפה, כך נראית משילות. בדיוק מה זה קשור? זה לא חברה ממשלתית. מה זאת אומרת? התחלף שם בעצם... זו זרוע ביצועית, חברה פרטית. זו זרוע ביצועית, אבל התחלף שם... מה זה? היא לא מוכרת כזו. סליחה, היא חלט. יש הגדרת חדשה, יש מדיניות חדשה, ומוציאים אותה לפועל. מצוין, כך. סתם תרגיל בחירות של דובדב שמה... עם הציונות הדתית, ככה אני אוהב את הבחירות שלי, שעושים חיסונים, שמספחים שטחים, שפונים אדמות. כי בדירקטוריון שם יש גם את מרץ, ואת מפלגת העבודה, ואת הרפורמים שתוקים שם, זה לא יהיה. תרגיל בחירות של דובדב, לא נורא. טוב, זה התמונות בטיקטוק שהגנבים הבדואים מעלים אחרי שהם גונבים תחמושת וכלי נשק מצהל. היה גם אירוע מטורף של אונס ילדה בת 10 באחד היישובים בדרום לפני כמה ימים על ידי גנבים בדואים שנכנסו ואנסו ילדה, איזה כמה מהם תפסו אותה. משהו מטורף, לא הרבה דיברו על זה כי המשטרה ביקשה לא לדבר, אבל הבנתי שעכשיו המשפחה מדברת. טוב, זה לא יכול להמשיך ככה. אדוני השר לביטחון פנים, ראש הממשלה, זה לא יכול להמשיך ככה. שר הביטחון? לא, אין לי הרבה תקוות מצהל. לא, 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 לא. הגנבות מצהל, זה הדבר הראשון. בסדר, אז עכשיו הכינו איזה תוכנית בצהל של 250 מיליארד שקל להגנה. לא הגנה, מה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים התקפה. אוקיי? שהם יפחדו, לא שאנחנו נפחד. רבותיי, מי רוצה לדבר? דרוק כפה. מדינת ישראל מזכירה לי את חכמי חלם שהיה להם שם גשר והיה בור. אתה יודע, כל פעם נופלים בבור, אמרו, מה נעשה, אפתור את הבעיה? נקים בית חולים מתחת לבור. זה מה שמדינת ישראל עושה, במקום לסגור את הגשר הזה, ואתה יודע מה, סליחה שאני אומר את זה, אבל פעם אחת שייכנס אותו בדואי או כל פורץ אחר, לא משנה מאיזה עדה, לא חשוב, יריע לרגל, אף אחד לא ייכנס, לא צריך 150 מיליון ולא 200 מיליון ולא את כל החלמאות הזאת. אנחנו מזמינים את זה, זו התוצאה. אני רק רוצה להגיד, אנחנו והם שנישונים משלך, אנחנו והם זה אזרחים שומרי חוק, קורבנות של עבירות ופושעים. בקורבנות יש גם ערבים וגם יהודים, ובפושעים יש גם ערבים וגם יהודים. הדבר הזה, ההפקרות של נשק צה"ל, ויש בישראל לצערנו הרבה מאוד נשק בגלל שאנחנו מגינים על עצמנו, צריך לעצור את הדבר הזה, כי הנשק הזה פוגע. מה לעצור? לעצור את הגנבות מצה"ל, של אמל"ח, של אמל"ח, ביד קשה מאוד, בכסף, בשמירה. מה זה יד קשה? הוראות פתיחה באש? בכל דבר שצריך, הנשק של צה"ל, אסור שיגיע למשפחות פשע. אורי, אבל יש פה בעיה. שינוי הוראות פתיחה באש? יקירי. אורי, אבל יש פה בעיה. אתה לא יכול להילחם בבדואים, כי א', אנחנו מפחדים מהם. מפחדים מהם, כמו שהם מפחדים להיכנס לאום אל-פחם, כמו שהם מפחדים להיכנס לאום אל-פחם, מפחדים להיכנס ליישובים הבדואים. לא, הציבור הערבי מצביע לרשימה המשותפת שממשיכה את הביזיון הזה. שמפגינה אומרת, תיכנסו לאום אל-פחם. המפגינה נגד נתניהו, נתניהו אשם גם כן ברצח אנשים על כבוד המשפחה. זה לא נכון, כי הרשימה המשותפת הגיעה לתמרה עכשיו, גירשו אותם, שאמרו להם, אתם לא מייצגים אותנו, ואתם לא דואגים לביטחון שלנו. הציבור הערבי רוצה שתהיה אכיפת חוק נגד הפושעים. אני חושבת שזה הרבה יותר חמור מזה. מדובר פה בבעיה אסטרטגית. זה כבר לא עניין של משילות שדיברנו קודם וביטחון פנים. זה בעיה אסטרטגית. מסתכלים כולם מסתובבים. רואים את הקלות הבלתי נסבלת שבה חודרים לבסיסי צה"ל. אתם מבינים איך זה מחליש אותנו? אתם מבינים מה זה עושה להרתעה שלנו? זה בעיה. דיברו היום על תוכנית חדשה. כל מה שצריך. באמת, אני לא נכנס פה לתוכניות עבודה. אין, כל התוכניות האלה. אבל מדובר בתהליך אסטרטגי. מה הם עושים עם הנשק הזה? הם לא משחקים איתו. הם, עם זה הם רוצחים את האחים שלהם. דרור, אבל זה בדיוק מה שאתה אומר. הרי, אבל ביום שאירו על גנב בדואי, כל הפוליטיקלי קורקט יעמדו ויצעקו, יגידו בגלל שהוא ערבי. יראה מר ישיף. יורים בו. יראה מר ישיף. זה בדיוק מה שהיה. ובן אדם שגנב לו... שדד את הרכב, את הקרוון בית, שאשתו הייתה בתוך הרכב, ירה בו, ועכשיו הוא עומד משפט על רצח. אתה מבין? ואתם מבינים שזה כבר לא סוגיה של ביטחון פנימי. בוא נראה מציאץ, בבקשה. מציאץ.
שמעון ריקלין, החתמתו של ביני אשכנזי, הכתב השמאלני שעבד במרקר במקור ראשון, הוא רק עוד דוגמה קטנה לתפקיד החשוב של הציונות הדתית בשימור האליטה, ששולטת במרבית הבמות התקשורתיות למרות שהיא מיעוט בחברה הישראלית. יותר עדיף היה להביא מישהו עם קול אחר שמייצג את הרוב הדומם והמושתק וחבל. מה גילינו פה? רגע, מה גילינו פה? ריקלין לא צופה בפטריוטים? זה דבר ראשון שגילינו. שנייה, חבר'ה, קודם כל צריך להגיד לביני מזל טוב, יש להם יום הולדת. וואו, בתאריך של הפה שלכם. יום הולדת, היום. קולגה שלנו, וקודם כל ברמת העיקרון, ברמת המהות, אני מבין להביא אדם שמזוהה עם השמאל, עיתון שמזוהה עם הימין, יש פה איזושהי בעייתיות, אם זה נובע מניתן... איזה בעייתיות יש פה, באמת? יש פה, תשמע, יש פה, כי אנחנו יודעים איך... תראה, עברנו את הדור שהאמנו שהעיתונאים הם אנשים אובייקטיביים שמתווכים את המציאות. עברנו. היום אנחנו כבר יודעים שזה לא זה. יש פה שאלה. אגב, אני גם לא יודע אם הוא בדיוק מוגדר ככתב משפט, צריך גם את זה לשאול. משפט וכלכלה, אבל, כן. אבל יש את העניין הזה, לשאול למה יש מניעים, יכול שגם נתקעו בלי יום. פרשנים, אתה יודע, מותר לעיתון גם להסיק אדם. רגע, עקיבא נוביק בארץ זה בסדר, שירית אביטן ב... הכל בסדר, גם זה בסדר. אני חושב גם ש... גם הארץ לקחו כתב את, את בנדל ממקור ראשון. נכון, מה? אני חושב שריקלין פה עושה טעות, ואני גם באמת חושב, ביני יושב בכיסא הזה הרבה פעמים פה בפטריוטים. ואנחנו אוהבים אותו. 100%. אני אף פעם לא יושב איתו, כי אנחנו באותו כיסא. אני חושב שזה באמת טעות של ריקלין. אני באמת סחטן גם על ערוץ 20 שמביא פה בפטריוטים איש שמאל ועומד על זה. סחטן המקור ראשון, עיתון סופר רציני, מאוד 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 רציני, מאוד עמוק, ואחד משני העיתונים הטובים בארץ בעיניי, הארץ ומקור ראשון. אני אגב יגיד פה... ובהצלחה לביני. אורי נגע פה בנקודה באמת. מדובר בעיתון איכותי, אגב אני העיתון היחידי שיש לי למנוי, אני קונה את כולם, אבל זה מקור ראשון כדי לחזק אותו, עיתון איכותי. ובעניין הזה אני מורי לגמרי, לוקחים פה כתב, הנה היה כתבה למשל עם מורי לפני כמה זמן במקור ראשון, שטח שם את כל טענותיו, ואמרתי, אני כאדם ימני רוצה לקרוא גם כן את הצד השני. זה כמו שכתבת היום בציוץ שלך, אחרת זה לא משעמם, זה לא מעניין. לא, אבל יש הבדל אם אני מביא לפאנל פה שמאלני, שאני רוצה שיהיה מעניין. לא, אבל יש להם כתבת משפט. לבין אם אתה לוקח לצורך הלב. לא, ינון, אבל יש להם כתבת משפט הילד כאן, והביאו עוד מישהו כדי מישהו להביא עוד צד. אני לא מבינה את הפליאה שלכם. אפשר רק לזרוק על מסיסמאות לאוויר, סיכור הוגן, איזון תקשורתי, כשזה קורה ככה להתחיל לבקר. נאה דורש, נאה מקיים. מאוד יפה, מברוק ביני, מזל טוב. לא, מברוק זה מברוק. אני חושבת שכך זה צריך להיראות, ואתם צריכים לברך על זה. אחרת, נראה לא... מברוק זה מברוק. שנייה, נאמר עליי, ואף אחד לא רוצה גם לפגוע לו חס חלב בפרנסה, ומקור ראשון הוא גוף פרטי, יכול להסיק את מי שהוא רוצה. לא כמו מה שעושים לברדוגו, לא כמו מה שרוצים לסגור תחנה על הראש שלו. אבל יש פה תהיה, יש פה תהיה. אם אביעד גליקמן יבוא להיות הכתב המשפטי של ערוץ 20, יש פה תהיה. עזוב, זה עיתון רציני ואיכותי. זה עיתון רציני, זה אומר שאפשר לבקר אותו. זה גם אני רוצה לומר, בקשר למה שריקלין אמר על הציונות הדתית, מה העיתון שנקנה הכי הרבה בגוש הציון, זה לפחות מקום שאנחנו יודעים שזה אזור דתי לאומי מובהק, בסופי שבוע, הארץ. אה, כן? כן. התפרסמו הנתונים. שמש מור ויציל. רבותיי, הפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10, תהיו איתנו ביו אבדקל. אוקיי, אדם, תגיד, אולי רק נראה שנייה, אנחנו יכולים לראות רק את הוידאו של המכות שהיו בירושלים? אפשר לראות אותו? לפני שאנחנו עוברים ללטקטק? הנה, תראו לנו רק את הוידאו הזה. תביא נשטרה. אוקיי, אין לנו זמן, נגמר לנו הזמן לדבר על זה, תקיפת יהודים בירושלים, כי לא תראו את זה בשום מקום אחר בתקשורת. עכשיו בואו נטקטק. מכיוון שהוא קיבל הרבה מאוד ביקורת לפני כשבועיים, הרבי אדמו"ר מויז'ניץ, על זה שהורה לפתוח את תלמודי התורה של החסידות שלו כנגד הסגר, עכשיו אני רוצה להגיד משהו חיובי. הרבי מויז'ניץ, אתמול כמדומני, במוצאי שבת, יצא נגד המתנגדים לחיסון, וקרא לכל חסידיו להתחסן. כשאדמו"ר אומר כזה דבר לחסידים, הם התחסנו. ולכן אני חושב שצריך להגיד שבחו של אדם כשהוא עושה דבר נכון. אמנם דיברנו על זה כבר כאן, ובכל זאת למען החשיבות אני אחזור על זה עוד פעם. כמעט 500,000 תלמידים חזרו לבית הספר, אך ולא בירושלים. ולמה לא בירושלים, אתם שואלים? כי מישהו שם למעלה במשרד החינוך לקח רחוק מדי את העיר שחוברה לה יחדיו, והחליט לראות את ירושלים כמקשה אחת. ואם יש בה שכונות אדומות, סימן שלא כולם יכולים לחזור, ולקח כבני ערובה את שאר התלמידים. חבר'ה, משרד החינוך, שר החינוך, 90 אתה רוצה. בואו, תתעוררו שם למעלה, תנו כתף למאמץ העירוני להחזיר את החיים פה לשגרה.
אז לפני שבוע התקשורת הימנית רעשה עקב באמת המחדל המטורף של מזבח יהושע. לקחו אתר היסטורי בין 3,200 שנה והשמידו אותו, ולא שלא היו התראות לפני זה ולא שהכתובת לא הייתה על הקיר, הייתה והתריעו על זה. ואני רוצה את כל הזעזוע הנוראי הזה והמוצדק הזה לתעל לפשע הכי חמור שמתנהל נגד העם היהודי, הוואקף, בחסות ממשלת ישראל, חופר בעתיקות בהר הבית, משמיד עתיקות בהר הבית, סלע קיומנו, המקום שבו היה בית המקדש, המקום שבו היו אדם וחווה, המקום שבו קין והבל היו, כל ההיסטוריה של עם ישראל במקום הזה של הר הבית, ואנחנו, עקדת יצחק כמובן, ואנחנו חייבים לשמור על הר הבית. מקום המדינה יש תופעה מעניינת. כל מי שסובל שעושים לו דלגיטימציה, האם הוא ראוי לכהן בכנסת ישראל, תמיד ברק מהימין. זה התחיל מבן גוריון עם בלי מקי ובלי חירות, אמנם מקי לא מעניינת, אבל חירות היא המעניינת. מנחם בגין, הממלכתי, ההוא שמתגעגעים אליו. זה המשיך אחרי זה באריאל שרון הרוצח. אחרי זה זה ממשיך עם ליברמן המסוכן והצורר, כשהוא עוד היה בימין. אחרי זה זה המשיך גם עם נפתלי בנט. ואז זה בא עכשיו, אנחנו בתקופה של איתמר בן גביר וסמוטריץ', האם הם לגיטימיים או לא לגיטימיים. לא ראיתי שום דיון, האם השמאל הקיצוני הוא לגיטימי. חומר למחשבה. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, תודה ליפעת שועמיל דיסיינר. אפרת, מה אמרתי? יפעת, לא ידעת מי לא יפעת, אני אפרת. כמו בני גנץ, נפנה. ברלה קרומבי, ותזכיר לי, בפינת השמאלני המוכה והמוכה, אורי זקי. חתיך השמאל. רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9:00. יש לנו את כל השבוע לפנינו.